תודה רבה, השם ישמור אותך. תודה. תודה רבה. ערב טוב חברים, חברות, כל אחד ואחת פה. זה פלא גדול. מה שרציתי לגעת הערב זה... זה... הלגיטימציה שלנו, שלום עליכם, הלגיטימציה שלנו ואפילו המצווה הפנימית לצאת לדרך חדשה, שזה מין בקשת עומק מאוד מאוד גדולה שאני רוצה לגעת בה, כי זה משהו שהוא גם מרומז בפרשת שבוע שלנו. וזה פוגש אותנו במהלך המסע שלנו לחיים, מסע בחיים, לצאת לדרך חדשה. שלום עליכם. שומעים בסדר? יופי. אז פרשה הזאת, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. מסתכלים על זה, אז מבינים שיעקב היה באר שבעי, תחילת דרכו, אורך השם. המדרש מספר, מביא פסוק מאוד מאוד מיוחד. שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי. מדרש שאני מאוד מאוד אוהב. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההורים, מאין יבוא עזרי. פלא גדול, כן. מסתכל על ההורים שלי, מאיפה אני הולך לקבל את העזרה שלי בדיוק. זה מאוד מאוד אמיתי, כי יש את השלב הזה במהלך החיים, שהוא שלב מתבקש לעבור דרכו, להצליח בעצם להגיע למקום שאני פוגש את עצמי. הנשמה שלנו היא משתלשלת ממקום מאוד מאוד גבוה. יש לה תהליך של השרשה, להשתרש. התהליך של ההשרשה הוא תהליך מאוד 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 חשוב, כי הוא בעצם מאפשר לי להכיר את עצמי ברמת הגוף. אני לוקח לי כמה שנים להשריש את הנשמה שלי בתוך המערכת הגופית, ממש, ממש כמה שנים. והתהליך הזה הוא בעצם, תהליך ההיכרות עם הנשמה שלי, עם האישיות שלי, הוא תהליך שהוא לא תמיד פשוט. זאת אומרת, לוקח זמן עד שהוא הולך להיות, עד שהוא נהפך להיות תהליך מענג ומשמח, אבל יש לו גם כן צדדים מסוימים שהוא כואב. ואני עובר דרך המקומות האלה. החלק הראשון שאני עובר דרכו זה הזדהות טוטלית, כמעט או לא כמעט, עם אבא ואמא. שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, אל ההורים. אני מסתכל על ההורים שלי ואני רואה שיש שם איזו הזדהות טוטלית לחלוטין איתם. כמו שהזכרנו את הגמרא הזאת שאומרת שתינוק, מה שהתינוק מדבר בשוק, הוא שמע את זה או מאבא שלו או מאמא שלו. רק שהוא אומר את זה שזאת דעתו. אבל בעצם דעתו היא עדיין, בעצם עדיין בהזדהות טוטלית מוחלטת עם מה שההורים שלו לימדו אותו, של איך החיים צריכים להיות. בעצם באיזשהו מובן מסוים, כל חלק שלא ביררתי אותו עדיין, הוא עדיין בהזדהות עם המקום ממנו באתי. כל חלק שהוא עדיין לא יצא למסע, הוא עדיין נשאר בבית. זה מאוד מאוד עמוק וחשוב להבין את זה, כיוון שיש לנו המון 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 חלקים שהם עדיין בתוך הבית של ההורים. וזה לפעמים נחמד ומקסים, ולפעמים זה על הפנים. כי זה ממש לא אמור להיות הדרך שלי להסתכל על החיים. אני מתחיל ממקום של הזדהות טוטלית עם אבא ואמא, ממש. אני והם אחד, ממש אחד. אני אומר בוודאות את מה שהם אומרים בוודאות. אני מטיל ספק במה שהם מטילים ספק. אני מפחד ממה שהם מפחדים.
אני כופר במה שהם כופרים, אני מאמין במה שהם מאמינים. ממש ככה. אחד, העקרונות שלי, התפיסת חיים שלי, גם אם אני לא עושה את מה שהם עושים, אני עדיין מאמין בזה, במה שהם מאמינים. ולכן אני מרגיש לא בסדר אם אני לא אעשה את זה. פלא גדול. זאת אומרת, עדיין יהיה לי את הקול הזה של אבא או של אמא שמשוחח איתי כל הזמן, שגם אם אני לא עושה את מה שהוא אומר, הוא יגיד לי, אתה לא עושה את מה שאני אומר. אני אומר, אוי. אני ממש מרגיש באמת לא בסדר עם זה. הדבר הזה הוא זקוק לבירור מאוד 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 עמוק. וזה החלק הראשון ביציאה שלי למסע. לפני שאני יוצא למסע, אני בהזדהות טוטלית. זה חלק בלתי נפרד מבחינה מסוימת, זה חלק של אחדות כזאת. והאחדות הזאת צריכה להגיע באיזשהו שלב. אני מקבל שם המון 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 דברים גם טובים, נפלאים. אין לי שם בכלל, או כמעט בכלל, חוש ביקורת. חוש הביקורת לא נמצא אצלי. להגיד דעתו ככה ודעתי ככה. הוא חושב ככה ואני חושב ככה. אלא יש לי איזה מין דיבור כזה שנקרא, זאת האמת. כן. יש דברים שהם באמת, ברור לי שזאת היא האמת, וזאת האג'נדה וזאת האידיאולוגיה, וככה החיים נראים. אין את המקום שנקרא, זאת דעתי. זאת הדרך שבה אני מסתכל על החיים, וזאת הדרך שבה הוא מסתכל על החיים. חלק מהמקום הילדי שבי, הוא לא מצליח להבין שיש זוויות למושג שנקרא אמת. פלא גדול. לחלק הילדי שבי, אם אני אראה את המאחורה של הפיל, אני אחשוב שגם השני רואה את המאחורה של הפיל, זה שנמצא בקדימה שלו. כיוון שקשה לי לתפוס את הדבר ששנינו רואים דברים שונים. וזה יכול להיות ששניהם יהיו אמיתיים מאוד. לכן החלק הראשון במסע הוא הזדהות טוטלית, וזה שלב שבאופן עקרוני הייתי יכול להישאר בשלב הזה עד סוף יום מותי עם ההזדהות הטוטלית הזאת. רק מה הבעיה? שהבורא סיבב איזה סיבוב קשוח מאוד, שהמבנה הנפשי שלנו שונה אחד מהשני. זאת אומרת, אנחנו באמת שונים במהות מההורים שלנו, ולכן אנחנו לא יכולים לחיות את אותם חיים שהם חיו, חוץ מכמה דמויות נדירות שבאמת חיים את אותם חיים שההורים שלהם חיים, ואני לא יודע אם הן קיימות. אולי רק במחשבה שלנו הן קיימות. אנחנו מדומיינים עליהם, מה שנקרא. יעקב אבינו הוא חי בבאר שבע, שזה בעצם באר שהיא מסביעה אותו לגמרי לחלוטין. הוא שבע מכל ההבנות שלו, והוא יוצא לכיוון חרנה. חרנה זה מקום של חרון, של כאב. המאה השילוח אומר שגם בחרון ובכאב קיים גם חירות. פלא גדול. כיוון שזה בדיוק אותו מסע. החירות שלי היא תלויה בזה שאני אסכים להתמודד עם החרון שלי, עם הכעס שהצטבר בתוכי, עם האכזבה שהצטברה בתוכי, ויותר מכל עם ההחמצה. אני מזהה את המקומות האלה שנקראים חרן, ואני הולך אל חרן. אני מגלה את הפער ביני לבין ההורים שלי, שזה בעצם פער הרבה יותר עמוק ממה שאני חושב. זה לא רק שאנחנו חיים שונה, אנחנו באמת, באמת, באמת שונים לגמרי. זאת אומרת, אנחנו ממש חיים שונה. בצורה מאוד מאוד קיצונית. הזיהוי של הפער הזה ביני לבין ההורים שלי הוא מאוד מאוד קשה, שמשמור אותך. הוא זיהוי בעצם שגורם לאבל של ממש. לגלות את הפער ביני לבין ההורים שלי זה אבל. זה בעצם מציאות שאומרת, אני לא יודע איך אני הולך לקבל את זה. אבל זה מלשון אבל, שלוש נקודות. זאת אומרת, יש לי את המקום הזה בתוכי שאומר, אבל כל כך רציתי שאני אהיה, כל כך רציתי שתשמח בי אבא, כל כך רציתי שתשמחי בי אמא, ואני קולט שאני לעולם לא אהיה כמוכם בתפיסה שלי. לא משנה מה אתם עושים, אני לא אהיה כמוכם.
זאת אומרת, כדי לצאת למסע הזה, לגלות את המבנה של האישיות שלי, אני צריך להתאבל על התפקיד שלקחתי על עצמי, התפקיד הגדול ביותר בעולם, להיות זה שישמח את אבא ואמא. זה מאוד מאוד עמוק, כיוון שזה חתיכת תפקיד, וכשאתה לוקח את התפקיד הזה, אתה ממש לוקח אותו במשרה מלאה, עד רמת הגבה, לזהות את הגבות של אבא ואמא. הרבה פעמים ילדים שרבים עם ההורים שלהם, הם רבים עם ההורים שלהם כיוון שהם לקחו על עצמם בגיל מאוד מאוד צעיר את התפקיד הזה של להיות אלה שיסמכו את אבא ואמא. פלא גדול. ובאיזשהו שלב הם פשוט נשברו מזה שהם לא יכולים. הם לא יכולים לעמוד בזה. ממש ככה, הרבה פעמים, לא תמיד, יש כל מיני סיבות למה הילדים לא מדברים עם הורים. ברוך השם, יש הרבה ילדים שלא מדברים עם ההורים. זה כואב, אבל זה חלק מאוד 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 אמיתי מהסיבה. זה כיוון שהילד בעצמו מגיע למקום שהוא אומר, אני פשוט לא יכול לעמוד בתיק שלקחתי על עצמי. זה תיק שהוא win-win situation. למה? הוא טוב גם לילד וגם להורה. ההורה אומר, פש, הוא עושה את רצוני, אחלה ילד, משהו טוב, יצא לי הצלחה. והילד אומר, פש, אוהב אותי, איזה כיף. אבל זאת הצלחה תלויה בדבר. זאת מציאות שתלויה בדבר, זאת אהבה שתלויה בדבר. אני עדיין מרגיש שאני חי לפי עקרונות שהם לא קשורים אליי בשום דרך וצורה. אני מבקש לרפא את העקרונות האלה, וכדי לרפא את העקרונות האלה אני חייב לעמוד בגוף נוכח מול הפער שנמצא בין ההזדהות שלי עם אבא ואמא לבין הריחוק שלי מהשינוי בין אבא ואמא. הפער הזה הוא בעצם מבקש ממני, תהיה באבל על מה שאתה לא. תסכים לשחרר את התפקיד שנכנסת אליו. התפקיד הזה מבחינה מסוימת, הוא גם עובד אצל מי שגדלתי אצלו, אבל הוא גם לוקח פטרונות אצל מי שגדלתי, כיוון שאני כל פעם שמי שגדלתי אצלו במצב נחות או נפול או כואב, אני מרגיש את זה על בשרי ממש. זאת אומרת, אם קשה לו, קשה לי. אם עצוב לו, עצוב לי. אם אני רואה שהוא נכשל, אני נכשל. כיוון שאנחנו עדיין בהזדהות. חלק מהמקום של הפער זה להבין שקשה לו וקל לי. איזה אכזריות. אתה לא בן אדם, איפה הלב שלך בן אדם? מאוד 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 בסבל, ואני יכול להיות בטוב לחלוטין. איזה אכזריות נוראית, תגיד לי, מה נסגר איתך? אם בן אדם מצליח לתרגל את זה עם ההורים שלו, הוא יזכה להגיע למדרגה שהוא יכול גם לעשות את זה עם בן הזוג ובת הזוג שלו. עד כדי כך. פלא גדול. אחד הם יוכל לא להרגיש טוב, והשני יוכל להרגיש טוב. זה מתנה. כיוון שבעצם, כשבן זוג מרגיש לא טוב, הדבר שהכי משמח אותו זה שגם בן הזוג שלידו מרגיש לא טוב. אני אומר את זה כמובן בצחוק. בעצם כשאני מחובר לעצמי ואני רואה שהבן אדם שלידי הוא לא מתהפך מזה, משתנה מזה, נגנב מזה, נמק מזה, אז אני מבין שנקטעה ההזדהות. ברגע שנקטעה ההזדהות, אפשר לבנות אהבה. פלא גדול. ברגע שנקטעה לי ההזדהות עם בן הזוג שלי, עם בת הזוג שלי, אני יכול לבנות איתו אהבה. ברגע שנקטעת לי ההזדהות עם ההורה שלי, אני יכול לבנות איתו אהבה. ברגע שנקטעת לי ההזדהות עם הילד שלי, אני יכול לבנות איתו אהבה. איזה מתנה גדולה הזאת, שאני מצליח לא להזדהות עם הבן אדם שלידי. זאת אומרת, אני מגלה כלפיו חמלה ואהבה. אבל לא הזדהות, זה שונה.
זאת אומרת, לא הזדהות טוטלית. אני יכול להזדהות עם הרגש, אבל אני יכול גם לא להזדהות עם הרגש. אני יכול גם להגיד, הוא נמצא במצב הזה, ואני נמצא במצב הזה. אותו דבר, אני יכול להזדהות עם התפיסה שלו, אבל אני יכול גם לא להזדהות איתה. הוא חושב ככה, וזה באמת נחמד ויפה, ואני חושב ככה, וזה גם נחמד ויפה. ואני מרגיש בסדר גמור עם זה. האבל הוא מה שמאפשר לי להשלים עם האישיות שלי. אם אני לא עובר את תהליך האבל במקום הנכון, אני לא יכול להשלים עם האישיות שלי. כל עוד אני לא עובר תהליך של אבל, אני בעצם לא מעביר לגוף את הידע ולנפש את הידע שזה מת. שזה מת. מה זה מת? זה מת הכוונה שאני כבר לא ניזון מחבל הטבור שלי. מישהו חתך לי אותו. פלא גדול. על זה האבל. פלא גדול. תינוק הוא ניזון, הוא נושם, הוא אוכל מחבל הטבור שלו, עד שהוא כבר לא אוכל מחבל הטבור שלו. הוא צריך בעצם לנשום בכוחות עצמו. והוא עובר חתיכת אבל. כולם אומרים מזל טוב, והוא עובר חתיכת אבל. על הדבר הזה. כולם בוכה וצרחות אימה. ההשלמה שלי עם האישיות שלי תלויה בזה שאני אסכים לצאת מהמקום שממנו באתי. אני חייב לעבור את התהליך הזה מבחינה מסוימת, כי כל מקום שאני עדיין לא הסכמתי, לא יכולתי לצאת ממנו, אני גם לא יכול עדיין להתחבר אליו. האבל יאפשר לי לחזור לאישיות שלי, להתחבר אליה מחדש, פשוט להיות שמה, להיות עם עצמי, ולהבין שזה מקום טוב. כל עוד אני עדיין דן את עצמי בתפיסת החיים של ההורה שלי, של אבא או של אמא, זה יכול להיות אבא ואמא פיזיים, זה יכול להיות אבא ואמא רוחניים, כמו מורים, מטפלים וכן הלאה. כל עוד אני עדיין שופט את עצמי רק בצורה הזאת, בדרך הזאת, ואני לא מאמץ את צורת המחשבה שלי, עוד לא עשיתי את המקום של היעדר ההזדהות. והמקום הזה הוא מאוד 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 יקר, כיוון שברגע שיש אותו, אז יש אותי. ברגע שאין אותו, אז אין אותי. אני עדיין חלק מההשתקפות של השמש, של האנשים הגדולים, שאני חוסה בצילם. אני חלק מזה, אני חלק מהאור הגדול, שנקרא אבא, שנקרא אמא, שנקרא המורה שלי, שנקרא המטפל שלי, זה לא משנה. בעצם הדמויות האלה, הם נקראים הרים, הרים מאוד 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 רציניים, פלא גדול. המדרש אומר, אשא עיניי להרים, ללמד אותי ולעשות אותי. יעקב הסתכל על ההורים שלו המון המון שנים, אשא עיניי להרים, הסתכל על ההורים שלו, אמר, תלמדו אותי, תעשו אותי, תהפכו אותי למי שאני. ואז הוא הבין שיש להם לימוד שונה, לעבור במהלך החיים, ככה מהשילוח מביא. הלימוד הזה הוא, ההבנה הזאת היא הבנה מאוד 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 עמוקה, והיא לא הבנה פה במיינד, כשהיא פה במיינד זה הבנה, וכשהיא פה בלב זה נקרא אבל. אני מתאבל את זה, כי אני מבין שהם לא יכולים לעשות אותי. יש משהו מסוים בי, שהוא זקוק לקשר בלתי אמצעי ביני לבין הבורא, ביני לבין החיים, ביני לבין ההבנות, ואחרי זה אני אוכל לחזור להורים שלי ממקום אחר לגמרי. ממקום שאני כבר לא בתפקיד שהייתי מולם. אני לא בתפקיד שהייתי מולם. אני מתפטר מתפקיד המשמח שלהם, מתפקיד הפטרון שלהם, מתפקיד המחזיק שלהם, ואני מחזיק בתפקיד של להיות אני. פלא גדול. ככל שאני מצליח להסכים לגלות את האישיות שלי אחרי הגילוי של הפער של האבל, אני מגלה את האישיות שלי, ואני מגלה כמה היא שונה בכלל מהעולם, בהמון המון המון דברים. רצוי להגיד בפה, ממש במילים, את הדברים שבהם אתה מזהה, את מזהה, שאתה שונה
משאר העולם, שאתה לא סטנדרטי, שאתה לא רגיל. להבין שאני ככה. אני לא מנסה לשנות את זה, אני מנסה להגיד את זה במילים. הקדוש ברוך הוא מתגלה אליי כשאני מסכים להתגלות לעצמי. יעקב אבינו חיפש גילוי של השם, של הבורא. הבורא התגלה עליו כשהוא הסכים להתגלות לעצמו. פלא גדול. ויצא יעקב מבאר שבע ואלך הרנה. כשהוא הסכים ללכת לכל הכאב שלו, לכל העומקים שלו, לכל המצוקות שלו, לכל הדברים שלו, אז התגלה אליו הבורא. כשאני מסכים לגלות מי אני, הקדוש ברוך הוא מגלה לי מי הוא כלפיי. כשאני לא מסכים לגלות מי אני, אני עדיין מקבל גילויים מאוד מאוד חיצוניים של הבורא. האמונה שלי עוברת משהו מאוד מאוד מדהים. האמונה שלי לומדת לעבור תהליך עמוק של התבגרות. היא לומדת להתבגר. איזה חוויה מדהימה זאת שהאמונה שלנו מתבגרת. פלא גדול. זאת אומרת, דברים שהאמנתי בהם לפני 5 שנים ו6 שנים ו10 שנים, הם לא דברים שאני מאמין בהם עכשיו. לא כי אני לא מאמין בקדוש ברוך הוא, אלא כי אני דייקתי את איך אני מאמין בו. לא כי אני לא מאמין בבני אדם, אלא כי דייקתי איך אני מאמין בהם. אני בעצם לאט לאט עובר תהליך של לדייק את האמון שלי בחיים. איך האמונה שלי גדלה? כשהיא יוצאת ממקומה, כמו שיעקב יצא מבאר שבע. אני מגלה איזו תמימות נורא גדולה כלפי אנשים, ופתאום התמימות הזאת מאכזבת אותי. היא אומרת לי, אל תהיה תמים יותר. אני אומר לה, אני לא, אני אהיה תמים, אבל אני אהיה בוגר. אני לא רוצה לוותר על התמימות שלי, אבל אני רוצה לוותר על המקום שבתוכי שהוא עוד לא מצליח להסתכל על הדברים בתור אמונה בוגרת. האמונה שלי מתבגרת כשאני מתבגר. כל חלק בתוכי שמסכים להתבגר, הוא מרפא לי את האמונה. אומרים שהדבר הזה הוא רומז לעניין של הגיל של הבן אדם. איזה גיל אתה? גיל זה מלשון שמחה. איך אתה יודע מה הגיל של הבן אדם? לפי מה שמשמח אותו. בן אדם בגיל 3 משמח אותו דברים בגיל 3. בן אדם בגיל 15, דברים של גיל 15. שלום עליכם. יש לפעמים דברים שאתה אומר בן כמה אתה, אבל זה לא יסתדר עם באיזה גיל אתה. בן אדם בן 60, אבל בתחום של האכילה הוא עדיין בגיל 16. יש המבורגר, איזה תענוג, השתפך שמו. אני מודה שלא בן 60, אבל אני מודה שאני מזדהה עם זה בעצמי. לאט לאט. לאט לאט. בעצם העניין הזה של הגיל, זה בעצם מה משמח אותך, באיזה גיל אתה. זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. ואני מגלה, החלון לא לפתוח. חגי, אכילה, המשגה השכנים, כן. חם לך? כן, הם מקפידים על הדבר. כן. אבל אפשר להדליק את המזגן, כן. כן, אכילה. עברו על זה הרבה דיונים רציניים, כן. בכל מקרה, העניין של האמונה, ככל שהיא לומדת להתבגר, זה בעצם סימן... תודה רבה זוהר, שמשמעו אותך. סרי, נמד, כן. מדליקים את המזגן עוד כמה רגעים. זה בצורה רוחנית הוא ידלק. האמונה שלי בעצם עוברת תהליך עמוק של התבגרות. אני מגלה, חלק מהתהליך של האמונה שלי זה לגלות מי זה, לא מי זה אלוקים, מי זה אלוהים, אלא מי זה אלוהי. זה ממש גילוי מאוד מאוד עמוק. בזוהר הוא מדבר על זה שיש את המעבר שבן אדם מפסיק לחפש את אלוהים, מתחיל לחפש את אלוהיו. נקודה מאוד מאוד עמוקה. הוא אומר ככה בזוהר, אלוהיך זה הנקודה שבה הקדוש ברוך הוא מתחבר אליך ספציפית, עם האופי שלך, עם האישיות שלך, עם מבנה הנפש שלך, וזה פלא גדול הדבר הזה. זה המסע. זה המסע שלי לצאת לדרך חדשה. זה בעצם מסע שאני
מבין שהמון המון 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 מהדברים שאני גדלתי בהם באופן הטבעי, גדלתי על החיבור של אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אני לא גדלתי על מקום של אלוהים, אלא על אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אני גדלתי על המקום של אלוהי אבא שלי ואמא שלי, ואני חייב להדגיש את זה כדי להבין גם כן מי זה העניין שלי, פלא גדול. זה מאוד מאוד עמוק, כיוון שזה חלק מהמסע שלי של ההתבגרות, זה להבין שאני לא רק מתחבר לקדוש ברוך הוא, אלא אני מתחבר לקדוש ברוך הוא בדרך שבה הוא מדבר ספציפית אל האישיות שלי. חז"ל אומרים, בדרך שאתה הולך, בדרך שאדם הולך, מוליכים אותו. זאת אומרת, אם אני הולך בצורה מסוימת, בצורה הזאת אני מודד את החיים, בצורה הזאת הכל נמדד, כיוון שככה אני מסתכל על החיים. ואני אמצא שם קשר לבורא בדרך הזאת, בוודאי. זאת הדרך שאני באתי לפרוץ. זאת הדרך שאני באתי לגלות. כל עוד אני חושב שההורים שלי, הם מביאים לי את הקשר לבורא, שככה הדברים הם האמת, וככה הם צריכים להיות, אז אין מקום בעצם לאישיות שלי. אין מקום לנפש שלי, ספציפית. אין מקום למסע שלי. כל עוד אני חושב גם על המורים שלי, על הרבותיי, על אנשים שגדלתי מבחינה רוחנית, כל עוד אני חושב שבעצם יש ככה את הדברים, וזה נורא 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 חד וחלק, וזה נורא נורא ברור, אז אין מקום, שלום עליכם, אין מקום בעצם למסע האישי שלי, למסע של ההתבגרות שלי. כל עוד אני מסתכל על הבורא בצורה חברתית, בצורה של החברה שבה אני גודל, אין עדיין מקום להסתכלות של מי זה אלוהי? מי זה אלוהי באמת? מי זה הבורא בקשר אליי? פלא גדול. זאת נקודה מאוד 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 עמוקה. אחרי זה אנחנו... סליחה. זאת נקודה מאוד מאוד עמוקה, כיוון שהנקודה הזאת היא נוגעת... היא נוגעת ממש במסע של חיפוש אמת מהמקום שלי. לא מצד אג'נדה, לא מצד אידיאולוגיה, אלא מצד מה הולך להצמיח אותי. מה זה אמת? אמת מארץ תצמח. אמת זה מה שמצמיח אותך. אם בן אדם אוגר עליך חתיכת טונה של זבל ושופך לך אותה לפנים, זה לא נקרא אמת. כי אלא אם כן אתה סוג של אדמה קומפוסטית כזאת, ואז אולי זה האמת שלך, זה כנראה צמיח. יש סיכוי גדול שזה פשוט יבאיש אותך וגרום לך להפסיק לעשות את מה שאתה עושה. כן. סיפרתי לכם את הסיפור הזה על, על החבר המסכן שסיפרו לי עליו, שפעם אחת הגיע איזה בחור נפלא, נפתח לו הלב ללמוד תורה, בן אדם עם שיער ארוך, והתחיל ללמוד בישיבה ככה שמאוד רצתה שהוא יראה כמוה, והתחילו להגיד לו יום יום, תקשיב, מה קורה עם השיער? מה קורה עם השיער? מה קורה עם השיער? כל יום נתנו לו איזה דיבור עם השיער, בסוף יום אחד הוא השאיר להם את הכיסא שלו ריק ורק את השיער עליו. פסיק לבוא, כן. שיר להם את מה שרצו, את השיער. היכולת שלי בעצם להבין, שחרר את הבן אדם, שחרר את העולם, שחרר את העולם מהאמת שלך. תנסה להתחבר בעצמך לאמת שלך, קודם כל. אז פתאום אני מסכים לפגוש בעצם את מי שאני. אני משחרר את הפטרונות שלי על העולם. אני לא השריף של העולם, לא שריף של ההורים שלי, של האחים שלי, או של הילדים שלי לצורך העניין. אני לא מחזיק בתפקידים מוסווים שבעצם אומרים לי איך אני צריך להתנהג. ואני כן, זה הצליח לפעול למזגן או שלא? מה? הוא לא ענה, זה צדיק. ואני כן מצליח לראות שלאט לאט דברים קורים במקום אחר. אני מצליח לראות את האמונה שלי עוברת תהליך של התבגרות. חלק מההתבגרות זה להבין שהקשר שלי הוא לא לאלוקים, או הקשר שלי הוא לאלוהי. ממש ככה. עיקר הקשר שאני מחזק זה אלוהי. פלא גדול. לכן בתפילה אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, לא אלוקים, אלא אלוהינו ואלוהבותינו. אני מדגיש את זה. הבעל שם טוב הקדוש, הוא מדבר על זה שיש שני סוגים של גילויים בחיים. אחד נקרא דרך ואחד נקרא אורך. הורני השם דרכך ונחני באורך מישור. הדרך היא בעצם מגלה לי מה שכולם כבשו, דרך שהיא כבושה לרבים.
דרך חברתית, דרך שההורים שלי גילו, דרך שאני מכיר, המיינסטרים של החיים שלי נקרא דרך, אבל לכל בן אדם, אין לך בן אדם בעולם שלא צריך לגלות את האורח שלו. האורח, הבעל השם תורם, האורח זה המציאות שאתה כובש אותה ברגליים של עצמך. זה קוצים שאתה צריך לדרוך עליהם ברגליים שלך, ולאט לאט לפנות לעצמך דרך. זאת אומרת, כל אחד ממי שנמצא ונמצאת פה, יש לו דרך חדשה. אשתי אמרה לי חידוש גדול, שזה לא רק לצאת לדרך חדשה, היא אמרה, אני דרך חדשה. פלא גדול. פלא גדול. אנחנו צריכים להבין על עצמנו שכל אחד מאיתנו, הוא יכול להגיד בפה מלא, אני דרך חדשה. לכל אחד מאיתם יש בחינה שנקראת אורח. זאת אומרת, אף אחד לא כבש את זה מלפניך. לא היה את זה קודם. לכן זה כל כך, כל כך מפריע לך. דבר שאתה, שמפריע לך ואתה מנסה לברר אותו ואתה לא מוצא את התשובה, תדע שיש לך חלק שאתה בעצמך דרך חדשה. פלא גדול. אני יוצא לדרך חדשה בשביל לגלות שאני בעצמי, חלק מהגילוי שלי זה לגלות שאני בעצמי דרך חדשה, שאף אחד אחר לא יכול לגלות לי אותה. אף אחד אחר. החידוש שלנו שאנחנו מביאים לעולם הוא בזכות החלק שנקרא אורח. האורח זקוקה לדרך והדרך זקוקה לאורח. האורח זה החלק שאני כובש אותו ברגליים שלי, הדרך זה דרך שכבושה לרבים. הדרך שכבושה לרבים זה הרבה יותר קל, כי זה ללכת על הסייף סייד של החיים. אם אני מוותר על האורח, אני אוכל להיות רק בדרך. המחיר היחיד שאני אצטרך לשלם על זה שאני רק בדרך, זה שאני אהיה אדם חי מת. כן. ממש ככה. או יותר מת חי, או אדם מת מתפקד, מה שנקרא. אני אצליח לתפקד, אני אצליח לשרוד, אני אלך בדרך, בתלם, אבל אני לא אהיה חי. זה הסכנה שקורית לנו מאז עץ הדעת טוב ורע. אנחנו, אדם שומע את כל השם מתהלך, חז"ל אומרים, אל תקרי מתהלך, אלא מת הולך. הוא מתחיל לשמוע פתאום דברים מתים מתפקדים. מת הולך. זאת אומרת, אני יכול להגיע למקום שאני שומע את עצמי פשוט כמו מת הולך. ממש ככה. זה כשאני דבוק לדרך ואני רוצה ללכת על הבטוח. כשאני הולך על האורח, אני לא הולך על הבטוח, אני כובש לעצמי דרך חדשה. אני נעזר בדרך ואני רוצה להיות חלק ממנה ולגלות את החידוש שלי בתוכה. זה הצד בתוכי שנקרא יוצא מן הכלל. הוא עם הכלל, אבל הוא גם יוצא ממנו. כל יוצא מן הכלל צריך כלל שיוכל לצאת ממנו. לכל מי שמקשיב לשיעורים האלה, כנראה שיש לו צד מסוים שהוא קצת יוצא מן הכלל. כן. החלק שבתוכי שנקרא יוצא מן הכלל, זה החלק שהוא מגלה את האורח שמתחברת לדרך. אלה שני חלקים שהם זקוקים אחד לשני. האורח זקוקה לדרך, והדרך זקוקה לאורח. כשיש לי את שניהם, אז אני מקבל לאט לאט את היישוב הדעת, אבל אני לא מפחד מלחיות, אני לא מפחד מהסיכון שזה אומר. אני מבין שהסיכון, המחיר של זה, זה אומר שאני אצטרך להיפרד מהמון המון המון תפקידים. נזכרתי את זה, אני חושב, באחד מהשיעורים האחרונים. בכתובה כתוב שהחתן מתחייב לכלה, לסכום, שחס וחלילה אם הקשר ביניהם לא הולך טוב, אז הוא מתחיל לתת לה איזה סכום כספי. והסכום הזה יש לו ערבות, ערבון מסוים לסכום הזה. כל הנכסים שלו ערבים לזה, ואפילו מגלימה שעל כתפיו, ככה הוא מתחייב, אפילו אם יישאר לי רק גלימה על הכתפיים. זה יפרע, אני אוריד את הגלימה הזאת, ואני אשלם איתה את הסכום שאני חייב לך. כזה אצילי החתן. אפילו את הגלימה. אחד מהפירושים של הכתובה, הכתובה מלאה, מלאה בדברים נפלאים, אומר ככה, שאם החתן הקדוש הזה היה מוותר על הגלימה שעל הכתפיים שלו כשהם היו נשואים, כנראה לא היו צריכים להתגרש. כן. זה לא תמיד ככה כמובן, זה הרבה יותר מורכב, אבל לפעמים אתה אומר, אם אני אסכים לוותר על הגלימה שעל הכתפיים שלי, אז אולי בכלל כל זה לא היה קורה.
אם אפשר אחרי זה רק שאלות בבקשה. שמחה רבה, שמשמור אותך, תודה רבה. אז באמת המקום הזה של הגלימה של הכתפיים, זה בעצם התפקיד שאני מגלם. אני מגלם איזה תפקיד מסוים, והוא דופק לי את החיים בהמון, המון, המון מסוימים, ואני לא יכול להוריד אותו, כי אני בטוח שהגלימה הזאת היא בלתי ניתנת להורדה. זכיתי לראות עם הילדים שלי, הקדושים, סרט אנימציה נפלא. אני לא זוכר איך קוראים לו, אבל יש שם איזו עזרה שאיזו תופרת בגדים נותנת לאיזה גיבור על תלבושת, אומרת לו, אתה לא יכול עם גלימה. היא מראה לו כל מיני סיפורים טרגיים על גיבורים שנתפס להם הגלימה בפלופלר של מטוס וכל מיני כאלה. זה היה מאוד מצחיק לי. אופה. תודה רבה. משפחת סופר על. תודה רבה. משהו נפלא. הגלימה הזאת היא גורמת לסרבול מאוד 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 גדול אם אני לא יודע להוריד אותה. אם אני בהזדהות עם התפקיד שלי, אני לא יכול למצוא את המסע שלי בדרך חדשה, כי אני סגור על זה שזה חלק בלתי נפרד. ברגע שאני מסכים לשנות את הדינמיקה שלי מההורים שלי, את הדינמיקה שלי מהחברה שלי, אז אני יכול להרשות לעצמי למצוא את הדרך החדשה שאני באתי להביא. זאת אומרת, כל אחד ואחת פה האיסורים שעוברים בהרבה הרבה הרבה מובנים על החיים, זה בגלל שאתה ואת ואני, אנחנו צריכים להביא דרך חדשה לעולם, ולהביא דרך חדשה זה כואב, במיוחד כשאני לא מבין כמה זה לגיטימי, וככל שאני לא מבין כמה זה לגיטימי, זה יותר כואב. לאט לאט כשאני לומד את זה שיש לי דרך חדשה להביא, זה נהיה יותר, זה מסע יותר משמח ופחות עם אשמה. זה מסע שהוא יותר מתגמל, כיוון שאתה מבין שזה העניין. זאת אומרת, אני כן אמשיך להחזב את הדמויות שרוצים להתאחזב, הדמויות שבעצם החזיקו בגלימה שלי, במה שאני גילמתי, בתפקיד שלי, אבל זה לא ימנע ממני לצאת למסע, לדרך חדשה. אני צריך לעבור דרך האבל הזה, כדי לגלות את הדרך ואת האורח שנמצא. אורני השם דרכך, זאת הוראה שאתה נותן לכולם, כי זה נורא איך הדברים צריכים להיות, ונחני באורח מישור. תנחה אותי אישית באורח שהוא נוגע בנקודת היושר הלב ולישרי לב שמחה, שהוא נוגע לדיוק הלב. לאט לאט אני לומד להקשיב לאיברים שלי, לאט לאט אני לומד ביטחון, לתרגל ביטחון שכשהרגשות שלי והלב שלי אומר לי משהו, אני מתחיל לתרגל אשכרה להקשיב לו. אני אומר, תקשיב, הלב הזה הוא באמת, יש לו מה להגיד לדבר הזה. איזה דבר, איזה יציאה מוצלחת. אתה אשכרה יש לך שכל גם, אתה לא רק לב, כמו שאומרים עליך. יש לך גם כן היגיון פנימי. זאת אומרת, אני לאט לאט מבין שלום עליכם חברים. יש פה מקום בפנים מי שרוצה. לאט לאט אני מבין שהחושים שלי, האיברים שלי, הגוף שלי, הם לא סתם חופרים לי בשכל ואני צריך רק להשתיק אותם ולהגיד להם, אני לא בן אדם מפונק, אלא אני לאט לאט לומד לסגל לעצמי הקשבה עמוקה למה שיש להם להגיד. אשרי אדם עוז לו בך מסילות בלבבם. דוד המלך הוא אומר, אשרי אדם שיש לו עוז, אשרי אדם עוז לו בך, שהוא בעצם נהיה מתחזק בעניין הזה, והוא מגלה כמה יש לו מסילה בתוך הלב. זאת אומרת, המסילה האמיתית היא בתוך הלב, היא מאפשרת לי לגלות את האורח שלי. האורח שלי, אני לא סתם דורך באופן ארעי ואקראי על הקוצים האלה. יש לי מסילה עמוקה בתוך הלב, ואני לומד להכיר אותה בעומק בצורה נפלאה מאוד. בן אדם כזה, שלום עליכם, הוא נקרא עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתו, זה המשך הפסוק, עוברי בעמק הבכה. בן אדם שיודע לעבור דרך הבכי שלו, הוא ידע להפוך את הבכי הזה למעיין שלם, פלא גדול. אם אתה יודע לעבור את האבל, עוברי בעמק הבכה, רק מישהו בא לאומץ הזה לעבור את האבל של לגלות את הפער בין איך שרצית לחיות, בין איך שגדלת לבין האישיות שלך, מעיין ישיתו, אתה תגלה את המעיין הפנימי שלך, פלא גדול. זה עמוק עמוק, כיוון שזה המסע שלי בכל מקרה, ל-
לגלות, זה המסע שלי לצאת לדרך חדשה, זה מסע של שמחה, של אהבה, שאני הולך לגלות שם דברים נפלאים עליי. ככל שאני מתחזק בזה, אני מגלה שיש לי חתיכת מסילה בתוך הלב. יש שם דרך שלמה, יש שם תורה. אין לך אדם שאין לו תורה שלמה, ממש ככה. אני מגלה שיש לי תורה שלמה על החיים. זה המסע שיעקב אבינו יצא לחפש. שיר למעלות, שיר לאלה שרוצים לעלות. חיבר אותו יעקב אבינו עליו השלום, ככה מובא במדרש. שיר למעלות, שיר לאלה שרוצים לעלות. מאין אשא עיניי אל ההרים, אני מסתכל על ההורים שלי. מאין יבוא עזרי? מאיפה נמצא את הזיווג שלי שנקרא עזרי? כמו שכתוב, זכה נעשה לו עזר, לא זכה כנגדו. אני לא יכול למצוא את החיבורים האמיתיים שלי על בסיס הדרך בה גדלתי. אני חייב למצוא משהו שהוא מעדכן את המערכת. עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ, הוא עושה את הקצוות הכי קיצוניים בעולם. הקדוש ברוך הוא, אין לך רדיקלי ממנו, פלא גדול. ולכן, כיוון שהוא עושה גם את הקצה שלי, שנקרא שמיים, וגם את הקצה שנקרא ארץ, ממנו אני אוכל כן לקבל את התשובה. אל ייתן למות רגליך. אל ינום שומריך. אם אתה לא תיתן את הרגליים שלך שיהפכו להיות כמו שתי מוטות, זאת אומרת תקועים באדמה בלי התקדמות, אז הציפייה העמוקה שנקראת שומריך גם לא תירדם. פלא גדול. הרגליים שלי הן מבטאות את הערות שלי הרוחנית, את היכולת שלי לעבור ממצב למצב. הרגליים שלי זה בעצם חלק מהביטוי למחשבות שלי, כמו שהמחשבות שלי לפעמים יכולות ללכת ממצב למצב, זה מתבטא ברגליים. לפעמים אני מגלה שהרגליים שלי כמו איזה מוט תקוע בתוך האדמה. כי לא ייתן מוט לצדיק. זאת אומרת, אם אני רוצה להיות אוחז בשמיים וארץ, אני לא יכול להיות בבחינת מוט. אני חייב גמישות, ברכיים, מרפקים, כל התנועות של האיברים. אל ייתן למוט רגליך, נשמה, אל תהיה כבד, אל ינום שומריך. פלא גדול. זה מסע עומק של שינוי. בתוך המסע עומק של השינוי אני עובר תהליך של הזדהות, תהליך של גילוי הפער, ובעקבותיו אבל. והחלק הרביעי זה שאני מגלה לאט לאט שבאמת יש לי אישיות מיוחדת. יש לי דרך חדשה. כל אחד ואחת ממי שנמצא פה יש לו דרך חדשה. האיסורים שלי הם מגיעים מזה שאני עוד לא מפנים שיש לי דרך חדשה לעבור. זאת אומרת, זה לא רק תיקון מידות, ואולי זה בעיקר לא תיקון מידות, ואולי זה בכלל לא תיקון מידות, אולי זה בכלל לא העניין. אולי בכלל העניין זה לעשות היכרות אמיתית עם עצמי, ואז מתגלה אליי הבורא. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. נקרא את הפסוק. ויפגע במקום וילן שם כי באה השמש. ויקח מאבני המקום ויעשה מרשותיו וישכב במקום ההוא ויחלום. פלא גדול. הפסוקים האלה מרומז התהליך הזה של לצאת לדרך חדשה. ממש ככה. ויצא יעקב מבאר שבע, בן אדם עוזב את כל תנאי הנוחות שלו, השפע שהוא קיבל מהבית, מהרבה הרבה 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 מובנים. למה שאני אעשה כזה דבר? כי אני מבין שאני חייב לגלות פה איזשהו סוד עמוק על החיים שלי. ממש סוד עמוק. אני הולך למקום המורכב, אני הולך למקום המסובך מהרבה הרבה הרבה בחינות, כי אני מבין שאני לא יכול בלי זה. אני אומר, למה אני עושה לי, לעצמי את החיים מורכבים? פעם אחת איזה, לפני הרבה שנים הייתי עם אשתי בשבתות,
אירוח כאלה בכל מיני מקומות, זה היה לא הרבה זמן וזה גם לא היה כל כך מוצלח, חוויה לא כל כך מוצלחת זה הייתה בשבילי. וניסינו, היינו באיזה מקום, ניסינו ללמד קצת משירי שבת, יש לי כל מיני לחנים שבאיזשהו שלב זכיתי לעשות לשירי שבת, ובא אליי מישהו, אמר לי את היציאה הכי מוצלחת ששמעתי בחיים שלי. אחרי שלימדתי את הלחן של השיר שבת, הוא ניגש אליי בצד, ככה לא מול כולם, אמר לי, למה להרוס את מה שלא קלקלו? זה פשוט יציאה גאונית, למה להרוס את מה שלא קלקלו? זאת אומרת, תקשיב, נשמה, זה היה כזה ניגון יפה, הניגון של בית אבא, ואתה דפקת אותו לגמרי. כן, זה בעצם מה שהוא אמר במילים אחרות. מאז אשתי ואני זוכים להשתמש בביטוי הזה כביטוי לבית, למה להרוס את מה שלא קלקלו? פלא גדול. זאת אומרת, כל פעם שאני, יש לי את הרצון לצאת לדרך חדשה, אני אומר לעצמי, למה להרוס את מה שלא קלקלו? כל כך טוב, כל כך טוב היה. למה לעבור חברת אינטרנט? עכשיו עשו לך תשתית חדשה, כל הבלגן הזה. אני יודע, כי פשוט עשיתי, עושה את זה עכשיו. זה המחשבות שעולות. למה לך לחפש את החרון הזה? כיוון שבחרון הזה נמצא החירות שלי. החירות שלי נמצאת בחרון הזה. זאת אומרת, המקומות המורכבים האלה, שם נמצאת החירות שלי, ואם אני לא אעבור דרכם, אני לא אמצא את המקום בתוכי שהוא בחירות. לא יעזור. לא יעזור. אני אלך על הסייף סייד, אני אלך על המת סייד. אין מה לעשות. זה פשוט ככה. ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. ויפגע במקום וילן שם. הוא זכה להגיע למקום שהוא פוגע במקום. הוא נוגע במקום הכי פגיע של עצמו. הוא זכה להגיע למקום הכי פגיע של עצמו, יעקב. היה לו במקום הזה שהוא הגיע, הסתלקות המוחין טוטלית. זאת אומרת, הוא היה בחוויה, אחת החוויות הכי כואבות שיכולות להיות. כשאני מגלה את הפער, החוויה הראשיתית שקורית לי היא פגיעות. אני נורא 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 פגיע, שברירי, מה שנקרא בשפת הלעז, vulnerable, כן? הייתם, ברוך השם. אני נהיה פגיע. אני עובד על האנגלית שלי. עובד עליה, מה שנקרא. והחוויה הכואבת היא חוויית החמצה. כשאני מגלה את התחלת הפער, אני חווה החמצה בחיים שאני אומר, איפה הייתי, איפה? למה הרסתי את מה שלא קלקלו? למה לא השקעתי בדברים הנכונים בזמן הנכון? שאלות הלמה. כן, שאלות קשות, שאלות כואבות הן שאלות הלמה. למה לא חיבית את האור? למה לא עשית ככה? למה כן חיבית את האור? למה לא הדליקו את הפלטה? למה לא חיבו את האור של המקרר? זה שאלות שמגיעים תמיד בשבת. למה הייתי צריך ללכת בדרך הזאת ולהשקיע עכשיו 3 שנים בטיול מטופש שלא קיבלתי בו שום דבר? למה? החוויה הזאת היא הפנימית של החמצה, היא חוויה סודקת את המערכת הפנימית. היא לוקחת לך את הלב והיא פשוט מקווצ'ת אותו לחלקים. ממש ככה. בבחינת טוב מותי מחיי. חוויית החמצה היא חוויה קשה, היא יכולה לקרות לך בימי יום הולדת, היא יכולה לקרות לך בימי החגים, היא יכולה לקרות לך בכל פעם שאתה מסתכל ללמטה כשעלית על ההר. ואתה אומר, יו, אני בהחמצה, אני במשבר. ויפגע במקום. הוא נוגע במקום הפגיע שלו, וילן שם, מלשון להתלונן, התחיל להתלונן. הבן אדם מגיע למקום הפגוע שבו, מיד מתחילים, הוא פוגש את כל התלונות הכי עמוקות שנמצאים בפנים. אני מתלונן בהתחלה כלפי האנשים שהביאו אותי לעולם, יש לי המון מה להגיד אליהם. אני מתלונן כלפי הבורא שלי שברא, יש לי המון מה להגיד לו. בסוף אני מגלה שיש לי 1001 תלונות על עצמי. וילן שם. קיבה השמש, כי הוא בעצם יצא מהטריטוריה של אבא ואמא שנקראים שמש. שקע השמש. כבר אין לי בעצם להיות בתוך האור של האדם הגדול שהייתי בתוכו, שהייתי בהזדהות טוטלית איתו, אני כבר לא שם. יצאתי מהפרוג'קטור הזה, ופתאום אני קולט כמה
תלונות יש לי עליו, עליי, על החיים, על חוויית החידלון, על החיסרון, על מי שאני לא, על מה שלא בניתי, על מה שנחסך ממני, על הילד שבי שלא קיבל את המזון שהיה זקוק לו. הוא יפגע במקום והיה לנשם. ברגע שאני פוגע במקום, אני פוגע בנקודה, אני מתחיל לפגוש את התלונות שלי. אני מגלה את הפער, אני מגלה את האבל. ויקח מאבני המקום ויעשה מרעשותיו. ואז יש תפנית. יעקב לוקח את המחשבות שנמצאות פה בכאן ועכשיו, נקראים אבני המקום, התובנות שנמצאים בתוך המקום, ואני מתחיל להתבונן בהם, ויעשה מרעשותיו, אני מתחיל לחשוב עליהם. זאת אומרת, אני מסכים לנתק את עצמי מהעבר שלי ומהעתיד שלי, ואני מסתכל על מה יש לי כאן עכשיו, עם האישיות שלי. זה נקרא אבני המקום. אני לא לוקח אבנים של שום מקום אחר, ואני שם אותם מראשותיי, אני מתחיל להתבונן בהם, לחקור אותם. אני מתחיל לחקור את המחשבות שלי, ואני לומד לעשות בהם פעולה שנקראת הפוך בה, והפוך בה תקולה בה. זאת אומרת, תמצא את מה שיש לך בכאן ועכשיו, הפוך בה והפוך בה, ותראה שדקולה בה, הכל נמצא שם. החקירה הזאת היא נקראת ויקח מאבני המקום ויעשה מרעשותיו. אני מתחיל לחקור, לעיין במה שיש בתוכי, ולהבין שאני דרך חדשה. וישכב במקום ההוא לשון זיווג. פלא גדול. וישכב במקום ההוא, בספרי החסידים הובא, שזה לשון זיווג. התייחדות עם המקום ההוא. זאת אומרת, אני נפרד מהמקום, מההחמצה של מה שאני לא, מכל המחשבות שאני חשבתי שאני אמור להיות, כבר בפזם הזה שלי על פני האדמה, על כל הדברים שמטרידים אותי, ואני מנסה עכשיו לשכב במקום ההוא. אני כרגע מסכים להיות בבחינת זיווג עם המציאות שלי. אני מסכים להיות בחיבור עם מי שאני, עם איך שאני חי היום, בלי אשמה, בלי פחד של מה שהולך לקרות, בלי האני האבוד והמוחמץ והמבואס על החיים. אני מוכן להתמסר למי שאני, בכאן ועכשיו, פלא גדול. ואחרי זה כתוב, והיה חלום. ואז אני זוכר לנקודת החלום. העתיד לבוא שלי מתחיל להגיע אליי. העולם הבא מתחיל להגיע אליי, האני החדש מתחיל להגיע אליי, החלומות שלי פתאום מתחילים, כי זה חלומות שלי. זאת אומרת, אני לא יכול עדיין לחלום את החלום שלי, כל עוד אני לא עובר מבחינה מסוימת את המקום הזה. זה מסע מאוד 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 עמוק. זה המסע שלנו. אז האמת שהמסע הזה הוא מסע שאני גם יכול להסתכל ולפרק אותו לאורך זמן של החיים לשנים. אני אומר, טוב, אני עכשיו בחמש שנים של ההחמצה. טוב, אני בעוד חמש שנים כאלה עכשיו. ואחרי זה אני מגלה שאני בחמש שנים או בעשר שנים או בכמה שנים שאני פתאום מצליח להיות באיזו היפרדות מההחמצה הזאת. יש תקופות בחיים. אבל דווקא התרגול שרציתי לגעת בו הערב זה דווקא נקודה שמאפשרת לי גם בזמן שאני בהחמצה לפנות זמן שאני מצליח לקחת מאבני המקום גם בזמן ההחמצה ולחקור אותם. בספר חיי העולם, ספר מאוד מאוד מופלא שחיבר אותו הרב אבולעפיה, הוא מביא שבעצם אבני המקום הוא מביא על המקום הזה של שאני יכול להפוך באבני המקום, שאני יכול להפוך במחשבות שלי, אני יכול להפוך במחשבות שלי ולרפא אותם. חלק מהצעידה שלי היא נקראת הפוך בה, והפוך בה דקול הבא. זאת אומרת, הפוך במציאות שלך, תחפור במציאות שנמצאת כאן ועכשיו. תפריד את המקום שממנו באת, תפריד את המקום שאליו אתה הולך, תהיה עכשיו רק בנוכחות עם אבני המקום, ותהפוך בהם, ותהפוך בהם, ותהפוך בהם, עד שאתה צריך למצוא איך אתה בעצמך דרך חדשה. איך הדברים גם אמורים להיות ככה. זה התיקון ללעת החרב המתהפכת. זה התיקון ללעת החרב המתהפכת, שנקרא הפוך בה
והפוך בה דקולה בה. הוא אומר הרב אבולפיה שהלשון שלנו היא נקראת לאט החרב המתהפכת. היא יכולה להפוך דבר והיפוכו באותה מילה. אני יכול להבין דבר ואת המשמעות שלו, ולאט לאט כשאני מבין את הדבר הזה, אני בעצם מבין שהדבר שממנו אני מוחמץ, הוא בדיוק הדרך החדשה שלי. החוויה שהורגת אותי בחיים, שעליה אני בעצם מתמרמר, היא בדיוק הריפוי שלי שבאתי להביא. ועד שאני לא מצליח להפוך את זה בצורה כזאת, אני עוד לא משתמש נכון בלהט החרב המתהפכת, שדווקא להט החרב המתהפכת היא מאפשרת לי להיכנס אל הגן. פלא גדול. מה זה הגן? גוף נפש, ככה הוא מביא. פלא גדול. אני מצליח להתחבר מחדש לגוף ולנפש שלי, על ידי להט החרב המתהפכת שהיא הלשון. אני לומד להשתמש בכוח הוורבלי שלי, בדיבור שלי, אני אומר, אוקיי, איזה מחשבות הן בדיוק המחשבות שאותם אני מחמיץ? אני מרגיש לא בסדר שבעצם אני זרמתי לי במשך הרבה הרבה שנים בלי לעשות תואר. אוקיי. באמת זה מחמיץ לי את כל הלב. איך אני יכול להפוך את זה ולהפוך את זה ולראות שזה בדיוק הדרך החדשה שבאתי להביא? אני יכול. יש פה איזה נקודה שבגללה לא עשיתי עד היום תואר. נקודה מאוד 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 חשובה שבאתי לגלות לעולם, לעולם שלי, לעצמי. יש לי איזה כאב שעדיין לא מצאתי את הזיווג שלי. יש לי איזה החמצה. איך אני יכול להפוך את ההחמצה הזאת? אני צריך להבין שיש שם דרך חדשה לכתחילה שאני נמצא בה. עד שאני לא מבין את הדרך החדשה לכתחילה, אני בעצם נמצא במקום שההחמצה שלי היא גם כן מסנדלת אותי מבחינה מסוימת. זה תרגול מאוד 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 חשוב, גם על הדברים שאני מחמיץ אותם, לפנות להם קצת מהמחשבה, לקחת מאבני המקום ולשים אותם בראש בחקירה, להפוך בהם ולהפוך בהם, עד שאני מצליח להגיע למקום שאני מבין שיש פה דרך חדשה שהבורא נטע בתוכי, בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. זה סוד מאוד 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 גדול, ואז ויחלום. ויחלום זה מלשון חולם, דיברנו על הנקודה הזאת שיש ג' נקודות, חולם, שורוק, חיריק. פלא גדול. שלושתם נקודות שעוברים את האות וו. חיריק זה מתחת לגדר אדם, זה המקומות בתוכי שהם חורקים. המקומות ההחמצה שלי נקראים חיריק. הם חורקים לי כל הזמן, גם כשאני חושב עליהם וגם כשאני לא חושב עליהם. שורוק זה המקומות של האיזון הפנימי שנמצאים במרכז האות וו, שבהם אני בעצם מגלה שאני בתקופה די מאוזנת. וחולם זה מעל גדר אדם, זה אני החדש. זה בעצם היכולת שלי להתחבר לחלומות שלי, מלשון חולם. אני יכול להתחבר לחלומות שלי דווקא כשאני מרפא את חוויית ההחמצה העמוקה שנחמצה בתוכי. אני הופך את החמוץ למתוק. רבי שמעון קורא למי שמצליח לעשות את זה בן עלייה, בן אדם שיודע להעלות. להעלות מחיריק לחולם. ממרירות למתיקות. להפוך, להעלות ממרירות למתיקות זה בעצם היכולת שלי לא לעשות עדיין שום שינוי בחיצוניות, אלא שינוי בתפיסה שלי על עצמי. פלא גדול. אספר לכם איזה סיפור נפלא שסיפרה לי כמובן אשתי היקרה, כולל גם פרשה אותו וגם סיפרה אותו. סיפור נפלא מאוד, אם אני אצליח לזכור אותו. הגיעו כמה חסידים נפלאים לרבי ישראל מרוז'ין. רבי ישראל מרוז'ין היה איש מאוד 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 מיוחד, מאוד ייחודי. היה לו את הדרך שלו. והם ככה עוקבים אחריו, באו אליו לכמה, לאיזה שבוע, שבועיים, באו מהמקום שלהם, נדלקו על הרבי מרוז'ין לחלוטין, עקבו אחריו טוב. והם רואים שהמנהג של הרבי מרוז'ין זה שהוא לא מקפיד על זמני התפילה כלל. זאת אומרת, מתפלל לא בזמן. והם התחילו גם לא להקפיד על זמני התפילה כלל. להתפלל כמה הוא מאוחר, 12 מתחילים שחרית, מה שנקרא. בנחת. וכשהם נפרדו ממנו, ניגש אליהם רבי ישראל מרוז'ין, אמר להם, שמעו, יש לי בקשה אחת מכם. תעשו טובה, תתפללו בזמן.
אמרו לו, רבנו, אנחנו, אתה לא מתפלל בזמן, אתה רוצים לעשות כמוך. הוא אומר, כן, אבל אני זה אני ואתם זה אתם. חזק. אמר להם, אני אספר לכם איזה סיפור. למה הדבר דומה? אומר, סיפור שהיה. אומר, איש אחד היה נשוי לאישה אחת. וכל יום הייתה מכינה לו בדיוק בשתיים בצהריים תבשיל של פולים. קבוע, כל יום. הוא מגיע מהעבודה, שתיים בצהריים, הוא נכנס, שלום, שלום, מה נשמע, מה נשמע, הכנתי לך תבשיל, תודה. יושב, אוכל, יום למחרת ככה, 20, 30, 40 שנה ככה. מה שנקרא, בעל ואישה מאוד מאוד מתמידים, ברוך השם. אותו תבשיל, בדיוק עם אותו טעם, בדיוק עם אותה נקודה. פעם אחת, היא התעכבה בשעתיים, הוא הגיע, שלום, שלום, מה נשמע, מה נשמע. הוא רואה שאין את התבשיל, יושב, לא אומר כלום. מגיע ארבע בצהריים, ארבע אחרי צהריים, היא מביאה לו תבשיל עם פולים. כמובן, הסיפור הזה מאוד מאוד שוויוני. ואז הוא רואה את התבשיל עם הפולים, ופתאום נופל לו כל הצבע מהפנים. הוא אומר לה, תקשיבי, וואי, איך ציירת אותי עכשיו. אומרת לו, למה ציירתי אותך? הוא אומר לה, לא יודע, חיכיתי, ראיתי שלא הכן תבשיל פולי, אמרתי, בטח היא מתעכבת, היא מכינה לי כאילו משהו חבל על הזמן. באה לפנק אותי עכשיו פתאום, לכבוד היום נישואים, אמרתי, אולי, לא יודע, אמרתי, בטח יש משהו שונה היום. ואז הכנת לי תבשיל פולים, רק בארבע אחרי צהריים. אמר לי הרבי מראשין, נשמות, אתם המשכתם להתפעל בדיוק באותה צורה, רק בארבע אחרי צהריים. עדיף כבר שתתפעלו באותה שעה. פלא גדול. טוב, עוד לא נגמר הסיפור. זה סיפור. הם יצאו משם, חטפו אותה ישר, חץ ללב עם מה שהוא אמר להם. אמרו, טוב, מה נעשה? תבשיל פולים זה תבשיל פולים. אבל יש לנו רצונות טובים, כאילו, ברוך השם. הוא יכול להתפלל מאוחר, כי הוא מכין תבשילים טובים. אנחנו מכינים תבשיל פולים, נתפלל בזמן. נמשיך ככה. המשיכו בדרך, הגיעו לאיזה אכסניה, היה שם איזה זקן אחד, התחילו לדבר איתו, אף פעם לא ראו את הזקן הזה מעולם, באזור הזה ובכלל. ומספרים לו איך היה בירוז'ין, סיפרו לו על הסיפור הזה שסיפר רבי ישראל מירוז'ין. שמע את זה הזקן, וחייך. אמר להם, זה באמת סיפור יפה. אבל אני אגיד לכם, הסיפור שהוא סיפר לכם, זה נכון כשאין אהבה בין איש ואישה. כשאין אהבה בין איש ואישה, בן אדם מתחיל לאכול סרטים ומה הוא הולך לאכול. אבל כשיש אהבה בין איש ואישה, הוא תואם את כל הטעמים. זה בכלל לא משנה מה היא מביאה, בכלל לא משנה מה הוא מביא. יש שם איזה שלום, יש שם איזה הרפאיה עמוקה והדדית. וגם אם מאחרת בשעתיים מהתבשיל, זה עושה לאיש שלה כל כך טוב, כי מבחינתו ההשתוקקות זה היה העניין, והוא לא אכל איזה פנטזיות על מה היא הולכת להכין לו. שמעו את זה מהזקן, אמרו, זה גם פירוש טוב מה שאתה אומר. שמע טוב דווקא. אמרו, אנחנו אמנם חסידים של הרבי מירוז'ין, אבל האמת נכנסת לנו ללב. תודה, עליהם בבקשה. תמסרו גם את הסיפור הזה לרבי. טוב, עבר זמן והגיעו לרבי מירוז'ין, אמרו לו, שמע רבי, אתה אז הכנסת לנו את הסיפור ההוא עם הפולים, לקחנו אותו מאוד מאוד קשה. אבל אז סיפרנו את זה לאיזה זקן אחד, הוא אמר שזה כל עוד אין אהבה בין האיש והאישה. אז האישה צריכה להיות בלחץ על מה היא מכינה, ואם היא מאחרת היא תצטרך להכין כל מיני דברים ממש, ממש, ממש ברמה היסטרית. אבל הוא אמר שאם יש אהבה, היא יכולה גם לאחר בשמונה שעות, ולהכין בדיוק אותו דבר, והכל בסדר. שמע את זה הרבי מירוז'ין, ושתה כמה דקות. שמע את זה הרבי מירוז'ין ואמר, תדעו לכם שהזקן הזה, הוא סיפר לכם את הסיפור הזה, זה סיפור שמיועד בשבילי ובשביל הקדוש ברוך הוא. זה מסר טוב גם בשבילי, וזה גם מסר טוב לבורא. פלא גדול. שמע את זה הרבי מירוז'ין וקיבל את המתנה שלו.
מאותו יום התפילות של הרבי מרוז'ין היו בשחרור. לפעמים מאוחר, לפעמים בזמן, לפעמים כוונת הלב כמו שהיה אמור להיות שהיה מאוחר, ולפעמים כמו תפשיל של פולים, ישן וטוב. וגם לקדוש ברוך הוא זה עשה טוב בלב, בלב של העולם. פלא גדול. מי זה הזקן הזה? אנחנו לא יודעים. לא מובא בסיפור. אבל מה שאנחנו כן יודעים, שהרגע הזה שאתה מצליח פתאום להיות בשחרור פנימי ולהבין שזה לא ממש רלוונטי איך תראה הדרך החדשה שלך. אתה לא צריך להיות אלטרנטיבי בכל דבר ודבר. זה לא צריך להיות דווקא שונה. אבל זה צריך להיות אתה. וזה יכול לראות אחרי זה כמו תפשיל של פולים שהיה נראה אתמול. אבל זה אתה. וזה משנה את הכל. יש לנו תפילה שגם גם הבעל שבבחינת הקדוש ברוך הוא וגם האישה שבבחינת רבי ישראל מרוז'ין, ובכל סיטואציה שלנו אין לנו את ההתחזקות הזאת במערכות היחסים שלנו, גם מול חברים, גם בזוגיות, גם מול הבורא, גם מול עצמנו. כשאנחנו באים להכין איזה תפשיל, לא להתפרע שם יותר מדי. כי אם אני מתפרע יותר מדי, אני לא סומך, אני לא בעצם סומך על כוח האהבה שנמצא שם. אני פועל מתוך מקום שהוא לא נינוח, שהוא לא מאמין עדיין, שהבן אדם שלידי פשוט אוהב אותי. שלא החמצתי כלום, שהאישיות שלי תמיד הייתה מוכנה למה שאני. שאני דרך חדשה. אני יוצא לדרך חדשה ואני מגלה בדרך הזאת שאני בעצמי הדרך החדשה. Ooh.
תודה רבה לשיעור, תודה רבה לחברים שעוזרים. אני רוצה להזכיר שהשיעור עולה 20 שקלים. יש קערה בכניסה. למעלה. יש ספר בכניסה של הרב יעקב, מאוד מומלץ, לפרשת השבוע. עולה 100 שקלים, מאוד מומלץ. ואני רוצה להזכיר דבר קטן. בסוף המפגש, הרבה פעמים אנשים שוכחים את הכוסות מים, קפה שלהם, מסבדים פה, אני רוצה להזכיר שיש פחים בחוץ ואפשר לראות את זה בפעם. תודה רבה, תניה, איזה נשמה אחת.